עכשיו ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שובי גם יגאל סמטוי איתה המלך. זהו, זה היום הגיע, היום יום שישי וזה בלייד הפרס שלנו, הרור בעמוד. וואו, טופים אוקיי, זה אין כבר מה להסתיר, אני יודע איך הבלייד הזה נראה, אנחנו רק חיכינו לו, בבקשה המדבקות שלו, ובואו נראה איך השכבות נראות. יש לו גם קטע, גימי גימי גימי. כן, אני בכוונה לא סיפרתי לכם את זה בסקירה של הבלייד הקודם שהגיע עם הרור. הוא עם וקום? הוא... יס, הוא עם וקום. הצבעים של הבהמות שאנחנו פחות או יותר מכירים, זה צבעים של סגול, כהה. אוקיי, ויאללה, בואו נפתח. שכחת את הירוק. אין בעיה, ירוק. אוח. אין מה להזכיר, אפשר כבר להראות או ש... לא, לא, חכה, נעשה את זה לפי הסדר. בכל מקרה, אוקיי, יש לנו פה את ה... איזה נקרא? ג'י-ג'י. נכון, ג'י-ג'י. אגיד לך את האמת, הוא פחות נוצץ ממה שחשבתי שהוא יהיה. בלידים לא נוצצים כל כך לדעתי. לא, הוא לא כזה דומה. עכשיו, את הדרייבר אנחנו גם מכירים כבר. הדרייבר שדומה לאיש החצאית שלנו, נכון? אה, איש החצאית! לא, אבל זה לא, זה מה שראית. אוח! אמרתי לך דרך לעשות את זה, אתה פשוט לא עושה. לא, לא, אני אנצח בצורה שאני יודע. אלה, כבר הגיע הזמן להשחיז את הסכין הזה. כן? כן. אוקיי, בסדר? אז יאללה, שלוף לנו את הש... כך יש צבעים. נו, אמרנו, סגול, כהה, אפור, ירוק, מה ש... וואי, יפה! חשבתי על חלק זה יהיה... זה צבע זה באולטרה, על מה אתה מדבר? באולטרה? וואו, אני בחיים לא ראיתי באף אחד, רק שתדע, מהצ'יפים, צ'יפ כל כך יפה שיש כל כך הרבה צבעים משל עצמו. נכון, נכון. זה כאילו הוא לא דורש לך מדבקות בכלל. זה קטע יפה מאוד. יאללה, אז בואו נדבר עליו, בואו נפתח כמובן. הנה, עכשיו אני כבר יודע את זה כמו שצריך. אוקיי, חברים, אני חושב שאתה לא תשים לב שתסתכל. בוט. אבל, נגיד, מסתכל על זה, תראה מה חסר פה. איפה קליקים? מה? איפה קליקים? איפה קליקים? מה הקליקים? לא קליקים, אין פה שיניים, שים לב. אמור להיות היה שיניים? תמיד יש שיניים, בכל הבלידים יש שיניים. חוץ מזה, הנה, תסתכל. אינטרסטינג. אתה רואה את השיניים פה? לכולם יש את השיניים, רואה? עכשיו זה לא חדש לנו, כי הדרד בעמוד נראה לי, זה היה הראשון, הוא גם היה כזה. וואי. כן, זה קטע שלנו, אבל יש פה קטע, כל הקטע של בעמוד, אם אתה זוכר, זה היה האנטי התנפצות שהייתה לי. אוקיי, אז כמובן שאת הבעמוד אפשר לשים בשני מצבים, לא ממש, תכף אני אסביר, אפשר לשים אותו בשני מצבים, נמוך וגבוה, אני תמיד אוהב לשים על נמוך, למרות שבמקרה הזה הגבוה גם נראה טוב, ראינו את זה בבלייד הקודם שעשינו בפעם הקודמת, שהדבר הזה בדיוק בנוי בשביל להכיל משושה. עכשיו שימו לב גם שיש פה דברים זזים, הדברים האלה יש להם משמעות, הדבר הזה, שהוא מקבל מכה. אני לא יכול לחכות עד שתגיד מה הקטע. כשהוא מקבל מכה, הוא לוחץ על הדיסק ולא נותן לו להתנפץ. זאת אומרת, הוא חוסם. המכה מחזקת אותו, אתה מבין? זאת אומרת, יש פחות סיכויים לנפץ אותו, כי אם מגיע לפה מפה, זה ההפך, לוחץ על הדיסק וזה פחות נותן תזוזה. רואה את השופצ'יק פה? הוא נכנס פנימה ולוחץ. אז אי אפשר לנפץ. אפשר לנפץ, אבל הכל אפשר, בסופו של דבר. טוב, אז יאללה, בואו נרכיב אותו, אז נשים אותו על מוד. בואו נזכר במה שהיה לנו. אנחנו יכולים לשים את זה עם הכסוף, אבל קיבלנו את הסגול, והסגול מתאים לפה יותר, כמו שהיה לנו. אמרתי, אז זה יותר יפה. למרות שלא יראו את זה, יראו את זה רק אם אתה תשים את זה במוד גבוה. אוקיי? אבל אנחנו לא. אנחנו לא, כי אנחנו אוהבים את המוד הנמוך. והנה, וקליקים 1 ו-2. והנה עכשיו, אפשר לראות את זה יותר, כשאתה לוחץ על זה מכל הכיוונים. רואה את הצ'ופצ'יק פה? הנה, אתם רואים? הצ'ופצ'יק הזה יוצא ולוחץ. ותקשיב טוב, אין קליקים. למה להקשיב? אין, בדיוק, אין קליקים חברים. והוא שמאלי. אבל בכל מקרה קשר לזה. כן, אבל תקשיב, כלום, זה חיכוך נטו. בסדר? יאללה, בואו, אני אנסה לשגר אותו לבד. מה שום גרודה? 3, 2, 1, גלגל אותו כבד בטירוף. אוקיי? סיבולתי, סליחה, הגנתי עם החצאית הזאת והמשקל כמובן. אני מקווה שהבאת בהמות. לדעתי הוא יותר כבד מהפפניה. 70 ומשהו. 70 ו... כן, מסכים? 73. חכה רגע, תניח. כמה אתה אמר? 71, 2, לא יודע. אני אמרתי 3.
70.2. זה הכל? זה הכל, 70 גרם זה המון, 70.5. אוקיי, אז אני ניצחתי, ייי. אז אנחנו נשים אותו נגד הרור פאפניר, אוקיי? מהסיפור הקודם, ובואו נראה. שמאלי נגיד ימני, אתה סיבולתי, מה שנותן לך יתרון, אבל בואו נראה שלא תצליח לפחות לנפץ אותי. 3, 2, 1. זה טוב. היה המגע החושלות, בליידים חדדים בטירור. הזירה הזאת פשוט לא עומדת בזה. זה מה שיש לי להגיד. נראה לי, עוד מעט הגיע הזמן לקבל חדשה, לא? יש לנו, פשוט אנחנו משתמשים בקטנה הפעם, כדי שירו את זה מקרוב. 3, 2, 1. הגיע לו את הפעם לא הצלחתי, הצלחתי, יש! קדימה, רור בעמוד, אני חושב שהוא מדהים. אני חושב שהוא יפה, אני חושב ששילוב הצבעים האלה זה משהו. הוא במוד הנמוך, הוא מאוד סופר הגנתי, קשה מאוד לניפוץ, נמוך, כבד. להזיז אותו זה ממש ממש סיפור חברים. נכון. ואני מאוהב בבלייד הזה גם, וזה ממש ממש נחמד. תבחר צבע. מה? תבחר צבע. אין פה מה לבחור, אני הולך על הבעמוד בכל הכוח. בעמוד. בכל הכוח. אני רוצה עוד פעם אחת לעשות עוד איזה קו אחד, אחד בכל נגד הדיינמייט בלייה למשוגע, המשודרג משוגע. משוגע, באמת משוגע. יאללה, תן לך ימין ותן מכה, ובוא נראה מה יהיה. 3, 2, 1. גלגל לו בהפוך. כמה אתה קבל? ומרגישים את זה. אני חושב שאני נמצא כן באזור הנחות שלי, נמוך, סיבולתי. ואני חושב שאתה קבל. כמה פעמים אתה חושב שאתה קבל 30? אולי, אולי פחות. הפלסטיק בכלל לא היה לנו הפעם, לא יודע. הופתענו שהיה 40. כן, או 50 זה היה נורא כבד. תשמע, אתה מחזיק מעמד הרבה יותר זמן משחשבתי. ואני האחד שיביס אותך. לא, אתה לא. אבל במקום כן ניסיון יפה, חברים. אוקיי, חברים, זה הזמן שתספרו בו מה אתם חושבים על שבוע בייבלייד הזה, והאם כל הבליידים האלה שווים את הרור, זה הבהמות הנואם. מה זה בהמות בכלל? זה מין תכל'ס, זה חיה כזאת מפלצתית, כן, מהמיתולוגיה. anyway, תספרו לנו בתגובות מה אתם חושבים על הבלייד הזה, האם אתם נגנבים ממנו כמונו, תספרו את הכל בתגובות למטה. חברים, שימו לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ כדי לראות עוד סקירות מגניבות של בליידים מגניבים. כן, זה המצב. אז חברים, כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויז. יגאל מלך. תודה שאתם איתנו. וניפגש. בסיקור הבא, איתה יצליח לבלבל אותי. יאללה. ביי חברים.